שלום וברוכים הבאים לבית החדש שלכם. בואו ניכנס. דירת הגן בראש העין בשכונת פסגות אפק החדשה והמבוקשת היא דירה יפהפייה ומטופחת הנמצאת בבניין קטן של 9 דיירים בלבד מבית היוצר של גיא ודורון לוי. בדירה 4 חדרי שינה וסלון, כ-137 מטר בנויים וכ-180 מטר גינה. בחלל הציבורי, סלון מרווח, מיקום ייעודי לפינת האוכל ומטבח משודרג ויפהפה עם שטחי אחסון ועבודה רבים. הגינה הגדולה כ-180 מטרים שטחה, מרוצפת ומוצלת בחלקה והרבה דשא ועצי פרי, חלקת אלוהים קטנה. הבניין קטן ומשפחתי, הלובי מעוצב, יש מעלית, 2 חניות נפרדות וצמודות ומחסן. בואו לראות, כדאי לכם. הדס קפלן 054-4478-232